כן, בבקשה. באתי לפה רק להודות לרב. אני קצת צרוד. אתמול אמרתי אני אבוא לפה לשיעור ולהודות לך, אבל יצר הרע אמרת צרוד, אתה לא יכול לבוא. אמרתי בכל זאת אני בא ומדבר. רוצה להגיד לרב תודה רבה. בזכות הרב התחתנתי, בזכות הרב עזבתי כדורגל, הייתי בטלוויזיה, ליגת העל, פרסום, כסף, כבוד, מה שאתם לא רוצים. שום דבר לא שווה לתורה הקדושה. ואני אוהב את הרב, אהבה גדולה מאוד, הרב, אתה לא יודע כמה אנחנו אוהבים אותך ואנחנו רואים אותך, מי שאנחנו ילדים קטנים, והדיבורים שלך, האמת, מול העיניים שלנו ובלב שלנו, תמיד, גם כשהיינו עושים עבירות בשבת, משחקים בשבת ורואים אותנו בשבת, אני רוצה להגיד לך תודה רבה על כל מה שאתה עושה בשבילי ובשביל כל עם ישראל, שאנחנו אוהבים אותך, אהבה גדולה, אם תוכל לברך אותי ואת האישה, שבעזרת השם יתברך, נהיה מזכה רבים גדולים בעזרת השם בעם ישראל. אמן. אמן. מה השם שלך? סניר בן מרסל. סניר בן מרסל, ואשתך? מיכל בדליה. מיכל בדליה, תזכו להיות בכלל מזכי הרבים. אמן. ושתבנו ביתכם על אדני התורה הקדושה. אמן. וזרע חי וקיים מהרה. אמן. תודה כבוד הרב. חזק וברוך.